אז אני רוצה להציג מוצר שלי שנקרא מסכת חבר, שהשימוש שלו זה לאור שמן, לאיזון של האור, לספיחת רעלים. אני משתמשת במים מזוקקים, אפשר להשתמש גם במים מקומקום. אנחנו מוזגים קצת בצנצנת, או בקערה, מה שיש בבית. אני משתמשת במוצר שנקרא ליקו פאודר, שזו אבקה טיפולית לאור פצוע, לאור עם פצעים, לאור שמן, לעקיצות יתושים, זה רב שימושי. אני מוסיפה טיפה. ומערבבת. אני מוסיפה אדמת חבר, שזה סוג של חמר בצבע חום שהוא אנטיספטי, הוא סופח רעלים, הוא מטיב עם האור. ומערבבים הכל היטב כדי שלא יישארו גושים ושתיצור תערובת אחידה. אוקיי, עכשיו בשלב הסופי מוסיפים בוץ ירוק קוסמטי של ים המלח עם מלחים מינרליים, אשר עושים את פעולת הספיחה, קיבוץ לאור, ריפוי פצעים, ומערבבים היטב פנימה. עד שלא נשארים גושים. אוקיי. אחרי שנוצרה תערובת אחידה, אפשר למרוח על אור הפנים בשכבה דקה, בצורה כזו, ולמרוח היטב על כל אור הפנים, לחכות עד שיתייבש חצי שעה ואז לשטוף במים.